המטרה שלי בפרויקט הייתה שכמה שיותר בני נוער יתוודעו לתופעה. עשיתי זאת באמצעות השלבים הבאים. השלב הראשון היה באז בפייסבוק שעשיתי לפרויקט באמצעות פרסום התמונות שלי ממפגש ההדרכה בגוגל, ופרסום סטטוסים וכתבות בנושא אלימות ברשת. בנוסף לכך, תליתי בבית ספר פתקים עם סיסמאות על אינטרנט לפי נושאים, בשירותים, בתחנות האוטובוס, ואפילו במחששה. אצלנו בבית ספר הבניינים מחולקים לפי נושאים, אז תליתי שלטים שקשורים לנושאים שמלומדים באותו בניין. בבית ספרנו יש 800 תלמידים שעוברים במקומות האלה כל יום. אני אישית נתקלתי באלימות באינטרנט, והגיע הזמן שאנשים יתחילו לשים לב. עכשיו סוף סוף אנשים ישימו לב. כן, זה באמת חשוב שמישהו יעשה עם זה משהו. השלב השני היה מפגש הדרכה בשומר הצעיר לשכבת י' שמדריכה את שאר השכבות הנמוכות. העברתי להם את החומר והם בנו פעולות שהועברו לשכבות ד' עד ט'. בפעולה שאני העברתי לכיתות ו' השתמשתי במשחקים ובפעילויות שהם מכירים וקישרתי אותם לנושא הבטיחות ברשת. דנו על אלימות ברשת, על הגבולות ועל השימוש בפייסבוק. נתתי להם סיטואציות והם היו צריכים למצוא פתרונות שונים. חילקתי להם כרטיסי ביקור ואת הטלפון של עמותת ער"ן. השלב השלישי היה פעילות עם שכבות ו' עד ח' שהכינו שלטים עם הכתובת Think Before You Post ועוד כתובות אחרות. לא הספקתי לתלות את השלטים, אבל ביום ראשון הם התעלו ברחבי בית ספר, התיכון והיסודי, וכך גם השכבות הגבוהות וגם הילדים שלא בשומר הצעיר גם נחשפים לנושא. אני מאמינה שברגע שמשהו הוא פרי ידך ואתה יצרת אותו, הוא נטמע יותר טוב בראש ואתה באמת קולט אותו ומאמין בו. לכן בחרתי בפעילות הזאת, ששכבות י' יוצרים בעצמם פעולה, ובכך חוקרים את התופעה, מגלים עליה ומדברים עליה ומספרים.